שלום לכולם, שמי דניאל ברכה, ואני שנים פה בקאנטרי, ואני הכי מבוגר. ב-28 לאוגוסט הזה, אני מזל בתולה בן 81. אתה עוד ילד. לא, אין לכם סיכוי להגיע לגיל שלי. יש לך זמן. מה? כולם 60, 65 מקסימום. מה פתאום אתה ילד? אתה יותר צעיר ממני. אני? אתה לא זוכר את הפרהוד. מה אני לא זוכר? את הפרהוד. אני לא זוכר את הפרהוד. לא. בטח שהוא זוכר. הוא לא היה. אני יכול להעשיר אותך. הוא היה בן 15. מי שלח אותך למרכז מורשת היהדות בבל? אני בכוונה עוקץ. אוקיי, בנות ובנים, אני 54 שנים, מדריך טיולים לחו"ל. לאן? כל העולם. 54 שנה, זאת אומרת, הייתי בכל מקומות, ושאלו אותי, איפה אתה לא היית? אז אני אומר להם, שבצפון קוריאה לא הייתי, ואפולה. נווה עתיב היית? נווה עתיב? לא הייתי. למה אני שואלת אותך, אתה יודע? לא. ראש הממשלה עכשיו מתערב. אני לא רוצה מה שקרה בתיאטרון, לא רוצה להגיד מילה. הנה עוד חברה שלי באה. רבקה, בבקשה. קחי קפה, רבקה. אוקיי, בנות ובנים, כמו שאני אומר תמיד בקבוצות שלי, בנות ובנים. אני מדבר על קבוצה אחת, 13 ליולי 1981. איך אני מאבד קבוצה שלמה, 49 איש. זה סיפור שהייתי אצל יוסי אלפי, הוא אמר, אתה חייב כל שנה לבוא, כי הסיפור הזה לא שמענו דבר כזה שמדריך מאבד קבוצה שלמה. אבל לכמה זמן נדבר? עכשיו אני מספר. ב-13 ליולי 1981, מפגש קבוצה. אתם עוד צעירים, לא זוכרים את יורם ארידור, היה שר האוצר. חגיגה, קונים פריג'ידרים, מכוניות, אין מיסים. הארץ מלאה, משהו, יורם ארידור, כן, תקנו, תעשו. כל מה שאתם רוצים. ואז מה קרה? כל הטיולים לחו"ל, שזה הוזל מאוד, 49 איש. כל טיול 49. תמיד אנחנו אומרים, הנה 30 איש, זה כבר רנטבילי. 49, זאת אומרת, אני, ה-50, המדריך, יושב לי קדימה, שאין מקום לרגליים ליד הנהר. ויש אספת קבוצה, אירופה הקלאסית. עכשיו, בואו נסביר לכם מה זה אירופה הקלאסית. אתם בטח הלכתם אירופה הקלאסית, יומיים נוגעים בפריס, במגדל אייפל, הולכים לאירופה, נוגעים בשעתיץ וממשיכים הלאה, זה נקרא אירופה הקלאסית. 10 ימים, בושה וחרפה, כי המחירים יקרים עכשיו. נוגעים משהו בעיר והולכים. בשנה הזאת, שנים האלה, אירופה הקלאסית, 26 יום. 26 יום, זה דבר רגיל. 31 יום זה היה. גם 31. לא, שידבר. 26 יום, והמסלול הולך כך. בבקשה, תיקחו משהו לשתות. טיסה מישראל אל על, לשדה התעופה ליאונרדו דה וינצ'י בחבל פיומיצ'ינו. אנשים אומרים, שדה התעופה של רומא פיומיצ'ינו, לא, חבל פיומיצ'ינו, כמו שדה התעופה בן גוריון בלוד. אז השם השדה התעופה הוא ליאונרדו דה וינצ'י הגאון. משם, איך שאנחנו מגיעים, אני מספר לכם בהתחלה מה ומה קרה אחר כך. איך שאנחנו מגיעים, ממתין לנו אוטובוס גדול בחוץ. אנחנו עולים על האוטובוס, ויאללה 300 קילומטר נפולי. מתחילים מנפולי. נפולי קפרי. קפרי נפולי. נפולי רומא. רומא פירנצה. פירנצה בולוניה. ונציה. הכל. ונציה מילאנו. מילאנו ממשיכים הלאה ללוגאנו, שוויצריה.
עושים כל שוויצריה, מגיעים לבאזל, נפגש 3 הגבולות. משם 505 קילומטר ישיר פריז. 505 קילומטר מבאזל. הכל שדות, כן, חיטה והכל, אין מה לדבר, 505 קילומטר פריז. פריז. אמסטרדם. אמסטרדם חזרה לכיוון לקלה. מגיעים לקלה, האוטובוס עולה כולו עם האנשים לתוך מעבורת. עולים על המעבורת, שתים לדובר. עם אותו נהג איטלקי. שתים לדובר, לונדון 5 ימים. ואחרי 5 ימים אני אומר לנהג, מולטיגרציה, אריבדרצ'י, הוא חוזר כל הדרך מלונדון לרומא ריק. ואנחנו משם חוזרים ארצה באל-על. 26 יום. וזה טיולים שלא היה מהר מעלת לאוטובוס איחוד, לא. היה הכל הסברים, כל מקום, מוזיאונים, פארקים, הכל, זה היה אז. ועכשיו כמובן לפי המחירים שלנו, לפי שער הדולר, אנשים אומרים, הייתי באירופה הקלאסית, מה ראית? נגעת פה, נגעת שם? אוקיי, אספת קבוצה, אני נכנס, אנשים יושבים, חשכו עיניי. אחד גבר בן 91, הוא אמר לי. גבר בן 91, לפני שישבתי באו לי 2 נשים, אמרו לי, תראה, אנחנו אחרי טיפול כימותרפי, אנחנו רוצים לעשות את הטיול של החיים שלנו. ואז היה טיול החיים, לא היה כל שנה ועוד כל תלך ומקום. אנשים חסכו, זה היה טיול. עשית את זה פעם בחיים. אנחנו שתינו חברות, שתינו קרוטות שדיים. אנחנו ראו עליהם שהם חברות. אני אומר, מה בא לי עכשיו, מה עושים? ואנחנו באות לטיול על מנת שעוד נספיק לראות משהו אחר. אני אומר, שנת 81. היום יש פתרון, ברוך השם, לדברים האלה של סרטן השד. אבל אז, היה סיפור אחר. ואנשים אחרים, ואישה אחת באה לי עם ילדה בת 10. 10, 11, ולא ידעתי מה זה, אני לא מבין הרבה. היא אמרה לי, תראה, אני נוסעת בשביל הילדה שלי, והיא חולת צליאק. כן? משהו כזה שאומר, היא לא יכולה לאכול לחם, אני לא מבין. היא אמרה, תראה, אתה צריך לדאוג לילדה, כי היא צליאק. אוקיי, אני מספר את כל הסיפור, מה הולך, מה לקחת, כדאי ללכת, מה לעשות, כמה כסף לקחת וכל הדברים האלה. קבענו להיפגש, ומפה מתחיל הסיפור. אני מגיע לשדה התעופה, איך שאני מגיע לשדה התעופה, אני רואה כל הקבוצה, אז היה רק טרמינל אחד. אני רואה כולם שם נמצאים, ובמקרה אמרו לי בזהו במשרד, עוד זוג מצטרף ברגע חוב. עכשיו לא ידעתי מה קורה. פתאום בא לי אחד ואומר, אני הזוג הזה. 2 רגליים גפרורים, שיתוק ילדים, 2 קביים הולך, אשתו, רגל אחת גוררת אותה מאחור. גם שיתוק ילדים. אלוהים ישבור. הוא אומר, אני פה, אני איתך. אני בא, כן, אנשים עכשיו כל אחד צריך לבוא, ושאני ארשום אותו. עוד דבר אחד, בזמנים האלה, עושים מחוץ על מה זאת אומרת, כל הדברים, נעליים חדשות, כבדות, מבריקות, מכנסיים, עניבה, צ'יק הולכים, זה האנשים, כל אחד סמלת שבת, שחורה, עד כאן, חגיגה, היא הולכת עם סיבה, כל זה, ועל הכלים של 20 סנטימטר, הם באו, באנו, באו אנשים, אמרו לי, אנחנו פה, וזה, אוקיי. והשמאלות האלה, 20 סנטימטר, עקבים, איך הם יתפסו למקום שאנחנו עולים בשוויץ? לא אומר כלום. עולים למטוס. מגיעים למטוס, מטוס מפוצץ. יורם ארידור, כולם שופכים כסף, אין מס, אין כלום. אוקיי? וקבוצה של נטור, רימון, מלא לגמרי. אני עם חברה שאתם כבר בטח לא שמעתם עליה, קראו לה אירופה טורס.
איתם, זהו, עם אליפלד לוין, החבר שלי, בן יהודה 100, עולים למטוס, הולכים, ומעבירים, עוברים עם העגלה כמובן, מי שרוצה לקנות חמים, ותמיד זה רק ישראלים. אם מעבירים את העגלה, מישהו משם מוכרח אז לעבור, לא יעזור כלום. כמו שאני נוסע בעולם, אנשים יושבים, לא, הוא יוצא מהצד, חוזרים עם כל העגלה שהוא יעבור, אני חייב ללכת, ביי, בלגן. כל זה נוסעים ככה. נוחתים בשדה התעופה לאונרדו דה וינצ'י. ופה מתחיל הסיפור. אני נוחת, יורד ראשון, ואני מרוב פעמים שהיא נהג איטלקי שהוא לא מדבר מילה אנגלית, אני כבר דובר חופשי איטלקית. למדתי ממנו. כמובן שאני לא דנתי על היגר, אבל אני הולך, מדבר חופשי ברחוב, הכל. מגיע לשם, אני עובר ראשון, אני אומר, חבר'ה, אני הולך לדאוג למזוודות שיהיה. אוקיי, כולם בסדר. אני מגיע, יוצא החוצה, מגיע למזוודות, פתאום אני רואה הסוכן שלי, הסוכן שברומא שמארגן את הכל, יושב שם, במשמע, אני לא יודע, כי האוטובוס מחכה. אני מסתכל על פיליפי, כקוזה, פיליפי, מה העניינים? דניאלה, per piacere, assenta, תשב, תשב. אני אומר לו, מה? assenta. אני אומר, מה הולך? הוא אומר, לפני שעה בדיוק, בשיעור, כל נהגי האוטובוסים באיטליה פרצו בשביתה. אין לך אוטובוס, הכל 26 יום בטרמפים. אני אומר לו, פיליפה, l'escherzando, è una parzelletta, אתה מתבדח, איזו בדיחה, הוא אומר, no, tutto è vero. מה עכשיו אני אעשה? מאז כמה שהיה לי קרח, אני יותר גדול. אני הולך, טוב, הקבוצה, אני לא יודעת כלום. מתקרבים, באים, מתקבצים, הגענו, אנשים, אני פה. באו, כולם באים. זה, קראו לו, אלון, אני חושב, קראו לו, משהו כזה, הנכה. מזוודה בין השיניים. רק אומר, גם אשתו גורם את הרגל. גם אנחנו פה. אני אומר, חבר'ה, יש לי משהו מאוד מאוד לא נעים לספר לכם. יש שביתה, ואנחנו צריכים לצאת החוצה וללכת לתפוס מוניות טרמפים 300 קילומטר לנפולי. בחוץ 32 מעלות. אתה כבר רגילים, נכון? היום היה גם, לא? או יותר. אבל אז לא היה, זה היה משהו מטורף. רגע של דממת אימים. אנשים לא האמינו. ופרצה שערורייה. בישראלים, מה זאת אומרת? שילמנו, אני אתבע אותך, וזה, כל אחד משהו. עכשיו אתה מכיר את השני. כל אחד יש לו מה להגיד. פתאום אחד, חכם גדול, אומר, רגע, שקט. אני מבקש עכשיו. תלך תצלצל לחברה בארץ, שיביאו לנו אוטובוס עם הליקופטר. שינחיתו פה עם הליקופטר. עכשיו אני עוד פעם מסביר לכם, אתם לא יודעים את הדברים האלה. אז לא היה טלפונים ניידים. לא הייתי, כלום. טוב, אתם עוד לא נולדתם שהטלפון השחור הזה. בום, ככה היה. אומר, תצלצל, תגיע הכל. אני אומר, רבותיי. היה מטבעות אבל. כן, היית המון מטבעות. כן, אבל מה יעשו לי בתל אביב? מה? זאת אומרת, אני היחיד, זה שביתה פראית שהגיעה. רבותיי, אנחנו עכשיו בארץ, אתם מבינים מה זה שביתה, כן? לא צריך לספר לכם מה שקורה פה. אין. הוא אומר, אין מה לעשות. הוא אומר לי, פיליפ אומר, היא אותי על יהודה, אני אעזור לכם. אנחנו יוצאים החוצה. עומדים בחוץ. כולם עם המזוודות. יש שאלה, מזוודות, גוררים. כל אחד סוחר את המזוודה. עכשיו, אנחנו גרמנים, אוסטרלים, יפנים, כולם, תיירים, גם הם, מטוסים שלהם, כולם, אין להם אוטובוס. כלום. אתה יוצא החוצה, שום דבר. המוניות חוגגות, בוא איתי, זה, מוניות. כמה עולה? כך, אני אומר לו, מה זה? זה פי 5 אדוני, זה היום שלנו, מחר תיגמר שביתה, אל תיסע, ולי שם משהו. עומדים שמה,
אני אומר, חבר'ה, אנחנו ניקח רכבת לנפולי. עכשיו אנחנו יוצאים החוצה, הגיע אוטובוס של שדה התעופה. הוא אמר, אני לוקח עד הרכבת. לא רק אותנו, גרמני מכיל מלא. וחום. בא פיליפ הזה או שניים מהמשרד שלו, עולים לאוטובוס, יאללה, אחד על השני, תופסים את המיר, זורקים בין הרגליים, אוטובוס מפוצץ. כל היפנים מדברים אחד עם השני, ואנחנו עומדים ככה בשביל להגיע לנפולי, כי לא כל פעם יש רכבת שלפחות נתפס. אני עומד ככה, אני דחוס ככה. אחת מהאנשים פה על ידי, זאת על ידי, וחום, ומזיעים, ואין מזגנים. מה פתאום אז מזגנים? עומדים ככה, אני רואה, בזמנים ההם שם היה נשים מאוד מאוד יפה לעשות נקודות חן שחורות. והיא אחד על ידי, אני רואה, נקודת חן של השטה מפה לפה. השנייה באה היה לה פה, התחיל לנטוף לה למטה, ככה. וכל הדברים, אני בא בצד. וככה אנחנו עושים פקקים. מגיעים לסטציונת טרמיני. זה התחנה המרכזית של רומא. עכשיו רבותיי, שמה ברומא, התחנה המרכזית, זה לא תחנת המרכזית של תקליט. 30 רציפים, רכבות, אחד נוסעת למוסקבה, אחד לפריז, אחד לאיסטנבול. אתה הולך בין ככה כל אלה, משהו. ואני עם האנשים, והאישה, היתה שלי רבע, אבל אי אפשר, יש פה לחם. מה עושים? ריבונו של עולם. כולם חושבים שאני אשם, בטח מי, רק אמרתם לי תמיד, אני אשם גדל. מה עושים? אני אומר, חבר'ה, בואו, אני מגיע לקופה, אני אומר לו, אני מבקש לנפולי, הוא אומר, נפולי, יש לך רציף מספר 7, אני אומר, כך, אז לרטות, ערימה, אני אומר לו, כך, אני רוצה מקומות שמורים. מקומות שמורים זה רק אצל הקונדוקטור ברכבת עצמה, תקנה שם, פה לא קונים. קונה כרטיסים לכל הקבוצה. יוצאים החוצה, יאללה, מספר 7, הולכים, נעמדים. מנסים לעלות את הרכבת. אנשים כבר באיתם. כל העולם, סקנדינבים, וכל מיני מגיעים מכל העולם, ואנחנו נדחפים פנימה, בקושי עומדים. ז'ק, תשב בבקשה. אני לא פה. לא מעניין אותי. אני לא פה. אני רציף שלך מהבית. יש אנשים שמה, ואנחנו לא יכולים להיכנס כבר. בקושי נדחפים פנימה, והמזוודות, והזה עם הרגליים ככה לא יכול, אני תופס אותו ונרים אותו. שם אותו בפנים, על המזוודה. איתן קראו לו, כן. אני מגיע לשם, נכנסים פנימה, אני אומר להם, חבר'ה, אל תדאגו, אני הולך לחפש את הקונדוקטור, מקומות שמורים, ניקח לאנשים, אני אומר ככה. ואנחנו עוד היו 2-3 אנשים בחוץ, ובחוץ כבר דגל, משרוקית, נותן את השריקה, לסגור דלתות, נוסעים לנפולי. אנשים נתחסו מחלק מהבגד שלו בחוץ. הולכים, סגרו את הדלת, ואני אומר, אני אלך, אני מסכו, זה פר פיאצ'ר, הכל בין אנשים, לחפש את הקונדוקטור, ויש לי המון דירטות. הולך לחפש. כאשר אני עוזב את כולם, דרך אגב, גם אשתי הייתה איתי, אסתר. זה היה אסתר שלי. אסתר הייתה איתי, האישה שלי, היא אמרה, פעם אחת אני אסע איתך, מסכנה. ואני הולך בין אנשים, פפיה צ'סקו זה, נכנס, הולך בין האנשים. כאשר אני הולך בין אנשים, פתאום אני רואה, הרכבת יוצאת מהתחנה. יוצאת מהתחנה, לאט, כאשר לא, יצאנו מחוץ לרומא. ולוקחת תאוצה. אני הולך בין אנשים, מגיע למשרד של הקונדוקטור, אומר, רזרבט או פרביאצ'נון, שפרובלם, אומר לי. משלם כסף הכל, לזה, הוא אומר, עכשיו בוא נחלק לקבוצה, הוא אומר. בוא. הולכים בין אנשים, הוא אומר, איפה הקבוצה? אני אומר, פה. הוא אומר, אין אף אחד. גם אשתי אין. 49 איש, 5 דקות. אינם. ואני נוסע עליו. אני אומר לו, הקרון הבא, בטח יפסו מקום.
הולכים עוד קרוב, שום דבר. מה זה הולכים? בין האנשים, אחד על השני. מקום ששני אנשים יושבים 4, אחד על השני. הולכים, הוא אומר, אין, הוא אומר, לא, בטח בקרון הזה. הוא אומר, אתה צוחק, אני אומר, למה? הוא אומר, בוא, פותח את הדלת, צ'יק, עושה הרכבת. הגענו לסוף. חוזר חזרה, וכמו שאני כאן, יושב על המזוודה, ואני אומר, דניאל, מדריך טיולים רצית, מה שקיבלת? בבקשה, לך תצא עכשיו לארץ, תגיד להם, אדון אליפלד לוין, איבדתי קבוצה שלמה. מה יגיד? אני ככה יושב ככה בדיכאון כזה, והולך, נוסע לנפולי. ועכשיו אני עושה רוורס, אחרי שפגשתי את אשתי, אמרתי לה, אסתר, מה קרה פה? היא אומרת, אל תשאל מה היה, תמיד איזה סכסכן היה, אמר, מה? שילמנו, כולם עדר, לא יודעים, שילמנו כסף, אני יורד. ירד, כולם עדר, לא מכירים, ירד כולם, זרקו את המזוודות, יצאו בין הפסים. אני אומר, אסתר, מה עם זה שיתוק ילדים? הוא אומר, אתה יודע מה שהוא עשה? הוא זרק את המזוודה וזרק את עצמו בחוץ, הרכבת נוסעת, זרק את עצמו בחוץ על הגב, בום! ככה ואשתו קפצה גם כן. הקונדוק, החוץ האנשים עומדים, מצטרבים. רכבת נכנסת, רכבת יוצאת, והם בין הפסים, עולים על הרציף. 49 איש. ואת כל זה אני לא יודע. אני נוסע לבד. כלום, לא יודע איך. אמרתי לעצמי, דניאל, כבר חשבתי שאני... אמרתי, דניאל, אתה כל כך עייף, כנראה נכנסת לקרון אחר של רכבת אחרת, ועכשיו אתה נוסע למוסקבה. לא יודע מה קרה. וזהו, בצורה הזאת. מה היה? ירדו למטה, הייתה לי עוזרת, חנה בן יחזקאל, סטאג'רית, הלכה לקופה, אמרה, בעוד כמה זמן יוצאת רכבת חדשה לנפולי. הוא אומר, בעוד 45 דקות. הוציאה כסף, קנתה לאנשים, מקום, ברכבת השנייה. ושוב, אני כל זה לא יודע, אני יושב ואומר, אלוהים ישמור, מה אני עושה? אין דבר כזה. נוסע, מגיע לנפולי. יורד בנפולי, מזוודות שלי, ואשתי השאירה כמובן את המזוודה. אז זה גם את שלה. לוקח מזוודות, הולך, יורד למטה, הולך למודיעין. 20 איש לפניי, אני עומד בתור. זה לא ישראל מישהו מהצד. רק סליחה, רק שאלה, מה יש? מבין? אני, הופ, מתקדם, מגיע, אני אומר לו, תגיד לי, אל טריינו, באיזה שעה יש עוד רכבת? הוא אומר, כן. בעוד 3/4 שעה היא ברציף מספר 9. אמרתי, עכשיו נראה אותה. יושב על רציף 9, יושב על הרציף עצמו, אפשר להגיע, אמרתי, אני אראה להם. מחכה, 3/4 שעה ורבע, הלאה. חוזר חזרה למודיעין, עכשיו אני מקום 32. הופ. מגיע, אני אומר לו, כן, טרנר, פיאצ'רי, כקוזה. אז הוא אומר, רכבת שהגיעה מרומא, יהיה עכשיו בין נפולי מערב, זה 17 קילומטר מכאן. יוצא עם המזוודות החוצה, עוצר מונית, 1981, אין מיזוג, כלום. דוחס את זה, נשכב עליו, עם הנהג, ונפולי, בי, נכנס, נפוליטני. מגיע לשם לרכבת סוף סוף. מוריד מזוודות, אמרתי, אני אראה אותם. טוב, אני רואה, השומר, סוגר עם שרשראות את הכניסה. אני אומר לו, מה? הוא אומר, מה זה? הרכבת נסע, גמרנו, סגור. הוא אומר, אתה ראית כאן קבוצה שהיא יוצאת מכאן? הוא אומר, זו הקבוצה הזאת שאנשים, השיער שלהם היה ככה, והם הרביצו אחד לשנייה עם התיקים? אמרתי לו, כן. הוא אומר, בא אוטובוס של המלון ולקח אותם. יאללה, דניאל, מונית. עולה לחזק. עכשיו אני צוחק. הולך, לוקח מונית למלון. מלון 30 קומות, מלון שלנו. מגיע לשם, יורד, ופה זה הצגה שלמה. אני יורד, הרכבת הידוק נפתחת. אני רוצה להיכנס, אני חוזר אחורה. מה אני רואה? כל הקבוצה יושבת בלובי. כולם יושבים בלובי על קורסאות. הגברים כולם יושבים
ככה אני בא, אין מיזוג, אין. ואנשים, זה משהו. השמלות השחורות הגדולות האלה עד כאן, בין הרגליים עושות מיזוג אוויר. הופ, הופ. כולם פוף, פוף, פוף. אמרתי, דניאל, אם אתה עכשיו לא מתקיף לישון, אתה גם הלכת כאן. דחפתי את היד מאחורי, כל הכרטיסים היו. ארטיסט, נתתי בעיטה לדלת. למעלה. כוח מנומלים. מה? הם באו להתקיף. אנחנו אחורה. מה עשיתם? הנה, מוחמד שבוי. כל אמון, זה, הבן אדם הזה, הוא עשה את הכל. ככה, הזמנתי משטרה, ואמרתי לו, אתה לא ממשיך איתנו, אתה חוזר ארצה. אני אעשה משפט, תעשה. החזירו אותו, הוא טס חזרה ארצה. חוזרים עכשיו, אני אומר, כולם, רבותיי, קומה שלישית, זה המסעדה, כל אחד חינם, אני משלם בשביל קולה. 1981 קולה, זה היה משהו, קולה, וואלה, כולם. עולים למעלה, נרגעים, אשתי גם באה את זה, אמרתי, תגידי, מה, אסתר, מה זה צריך להיות? מה? אני לא יודעת, כולם ירדו, גם אני ירדתי. אז אמרתי, המזוודה אישה, תגבר, תסחוט. בצורה הזאת, שאנו עכשיו למחרת בבוקר, מה עושים? צריך להגיע לקאנטרי, אין אוטובוס. המלון 3.5 קילומטר מהחוף. אני אומר, רבותיי, אין מה לעשות, אנחנו הולכים ברגל לשם. יאללה, הולכים ברגל, ואני האחרון עם איתן, עם אשתו, הולכים. אחרי בערך 13 שעה הגענו. עלינו לספינה, שטנו לקפרי, עשינו את כל הסיור, חזרנו חזרה, רגל למלון. מגיעים למלון, למחרת ב8 בבוקר, אחרי ארוחת בוקר, לרומא. מה עושים? אין אוטובוס. מה עושים? אין אוטובוסים. טלפונים, עניינים והכל, קראו לנהג הפרטי של המלון. אמרתי, אני אשאר לך פי 4. קח אותי לרומא. הוא אומר, אני אקח אותך לרומא, אבל בתנאי אחד, שאני אכנס אחרי חצות. אמרתי לו, למה? כי הנהגים הרומאים, אתה לא יודע אם יש לך עסק, הם ישברו לי את העצמות. אני לא יכול לשבור את זה. אמרתי לו, כי אני מבין אותך. עולים כל הקבוצה, 49 איש לאוטובוס. נוסעים באיזשהו מקום בדרך. לך תדאג לילדה בת 10. מה היא צריכה לאכול? הכל. וגם עכשיו אני אומר לכם דבר שאנשים לא יודעים על איטליה. הכל אתם יכולים לדעת, אבל דבר אחד. אני אומר לאנשים תמיד, כשאתה עומד באיזשהו מקום ורוצה להזמין לשתות קפה באיטליה, לעולם לא תגיד קפה. תגיד קפה לאטה, קפה חם או קפוצ'ינו. למה? קפה, הם נותנים לך כזה אספרסו, מר כזה. עכשיו, היה לי בזמנו, עם הקבוצות, הם אומרים קפה, הוא אומר, דניאל, מה, אני רוצה את הכסף חזרה, אני רציתי קפה, הוא נתן לי כזה, והם לא מחזירים את הכסף. הוא אומר, ופן כולו, לך לעזאזל, מה? לא מעניין אותם. לכן עכשיו לכל אחד אומר שנוסע עכשיו לאיטליה, סתם באופן ראיתי קפה לאטה חלב או קפוצ'ינו. אלא אם אתה רוצה אספרסו. באיטליה קפה זה אספרסו. שום דבר לא יעזור לך. אנחנו נוסעים, הגענו בשעה 9 לרומא. עכשיו לא נכנס. 3 שעות סביב הפריפריה מחכים. חצות, מגיעים בחצות, הוא מגיע למלון, זורקים מזוודות במלון. עושה לי שלום, ז'ט, בורח. אני מגיע סוף סוף, יש לי מלון. אוי, אני יורד, בוא נעשה ערב. יש לי פה את הקבוצה, הכל וזה, הנה המסמכים. יש שם מסתכל על מי אתה? אני מאירופה טוס, היום אנחנו פה. אדוני, היית צריך להיות אתמול פה, מה אתה עושה? אין לנו מקום. נתנו לאחרים. אמרתי, מה, אבל אנחנו מוזמנים. אומר, אדוני, מה אתה רוצה שנפסיד? באו אנשים, לקחו. אמרתי, מה עושים? נשים לכם סדינים, תשנו בזה. 49 איש, שמו לנו כאלה מזרונים, בלובי של המלון. הביאו לנו 7-8 חבילות של נייר טואלט, מתים מרעב, רוצים שירותים, הכל, נתנו לנו שירותים, ולשכב. עכשיו, שוכבים עם הבגדים, עם מה? אתה תלך עם אותם בגדים. אנשים שוכבות עם הבגדים שלהם, אנחנו שוכבים עכשיו, מי שרוצה לשירותים, מה עושים? ליישב, מה נראה? פה, מעליי, פה,
בצורה הזאת, מגיע בוקר. ארוחת בוקר נתנו לנו. מה עושים עכשיו? סיור ברומא, אין לי אוטובוס. מה עושים? מוניות. באות מוניות, הכל פי 5 הכל. יאללה, אני ממיר כסף. ערימות של כספים. נכנסים 4-4 למונית. עולים על המוניות, אני אומר להם קולוסיאום. שם לפחות שיהיה נכון. אני מגיע לקולוסיאום, פתאום אחד בא אומר לי, בואי הנה, אשתי חסרה, היא הייתה במונית, נעלמה מונית אחת, עד היום אחת לא מוצאים אותה. פה, הלכה אחד, שם אחד, לא, בא, היי, מה קורה פה? מי אנשים? באים, עושים את הסיור, אני מכיר את המקום טוב, מדבר, הכל עושה. מונית חזרה? למה לא? חוזרים למלון, יש כל מקומות. מגיעים למלון למקומות, קיבלנו חדרים, ממשיכים הלאה, והשביתה ממשיכה. אין, שביתה, שום דבר. עוד יום, עם 3 ימים, כל הסיורים, הכל. עכשיו, איך מגיעים לפירנצה? פירנצה, 250 קילומטר. מה עושים? בא לי המנכ"ל שלנו, אומר, תשמע, סידרת לך מקום ברכבת. תעלה לרכבת עם הקבוצה. אוקיי? כולם עולים לרכבת. דרך אגב, אני עכשיו משהו בסוגריים אומר לכם, שדווקא עם הקבוצה הזאת שהייתה לי, כל שנה, 15 שנה אחרי זה, אנחנו נפגשים אצל מישהו אחר, וכל אחד מספר משהו. דווקא אלה, בסוף. אוקיי, עולים לרכבת, יושבים ברכבת. נוסעים, מבסוטים, אמרתי, איכשהו, אולי בינתיים השביתה תסתיים, מה יקרה? נוסעים ברכבת, תחנה סופית, כולם לרדת, יורדים, הכל יורדים, הרכבת עוזבת, אני אמרתי, יופי, אני בפירנצה, עזבה הרכבת, פתאום אני מסתכל בחוץ, אני רואה, אני בפיזה. אני אומר, המגדל פה פיזה. אני אומר שם, מה קרה לך? אני 70 קילומטר מפירנצה. הוא אומר, אדוני, איימו עלינו הנהגים, שברגע שהקטר יגיע לכאן עם עלות, הם ישברו לנו את העצמות. לא רצינו, הבנת כאן. אמרתי, מה אני אעשה? הוא אומר, בעיה שלך. 49 איש, עם אותם בגדים, יושבים. כמובן שאתם הייתם נהנים, נכון? אתם לא מתלוננים. טוב. הולכים חוץ, מה אני עושה? אמרתי לעצמי, כמו שאני אומר עכשיו, די, אני גמרתי. התחלתי ללכת ככה, אמרתי, אני לא יודע מה לעשות. או שאני אתאבד את הכל, אני רואה, הלחץ דם שלי שחקים, וכל אחד בא, וזה עם הרגליים, הוא אומר, כואב לי, וזה אומר, וירדה, וואו, ואחד בן 91, הולך ככה, סתם. טוב, אני רואה, סתם מסתכל, אני רואה מגרש גדול עם עפר, חול, והרבה סמי טריילרים עומדים. ולמטה, כאלה על ספסלים, יושבים נהגים של הסמי, עם כל אחד עם הבטן העתיד שאומרות, שותים בירה, והכל. אולי אני אקח סמי טריילר, אני אקח אוטובוס, לא יודע מה לעשות. באתי ואמרתי, תראו, אני אשלם, אולי תיקחו, אבל לא, אתה לא מכיר את הנהגים, לא כדאי. עכשיו אני חוזר רגע, דרך אגב, היו פיקחים, לטור, אמרו, זה מה? אנחנו נזמין נהגים אוסטרים, בגבול עם אוסטרים. ככה, צלצלו נהגים, לטור, אלופים. באו האוטובוסים, האיטלקים הנהגים חיכו להם אחרי הגבול, איך שהם נכנסו, תפסו אותם, בעטו בהם, העיפו אותם דרך הגבול, את כל הצדדים חתכו לחתיכות, האוסטרים אמרו, אנחנו עם האיטלקים לא מתעסקים וברחו, הסתלקו. באוטובוסים שם פנצ'רים. אני אומר לי, אתה יודע מה? אתה תשלם לי כך וכך, אני אקח אותך בסמי טריילר שלי. אבל אין לי כלום, לא ספסלים, לא שום דבר. יש טריילר גדול, ואני מוביל מלט. אבל אין מלט, אבל נשאר הפק של המלט. מה שלוקח כסף, לעזאזל, מה עושים? מביא את הסמי טריילר, בום, כזה מפלצת. יאללה, כל אישה, איך אני אעלה? על הגב שלי. עם הקצינה שלה שם, כל אחד, אתה כבר יודע מה הצבע של התחתונים של כל אחד.
נכנסת פנימה, עוד, נכנסת פנימה. וגם את זה, את איתן, אלוהים ישמור, מעלה אותו למעלה, אנחנו נכנסים, לוקח ברזנט כזה גדול, כולו עם אבק של מלט. הוא מכסה אותנו, תעמדו ככה, תהיו מכוסים, למה ישברו לי את העצמות. אנחנו שוכבים כאן בפנים, אוכלים מלט, נושמים, ככה, כל פעם מציעים מהראש החוצה, 49 איש. מגיעים, יורדים, על יד המלון. אני שוב מוריד כל אחד. אני הייתי קצת יותר צעיר, 42 שנה. מוריד את האנשים, נכנס בפנים למלון, אומר, בונג'ורנו, מכירים אותי. הוא אומר לי, מה? אני אומר לי, מה? הוא אומר, אדוני, הייתה צריכה לבוא לפני יומיים. אמרתי לו, אין לנו מקום. מה עושים? לא, יש בריכה. מסתיים לבריכה, יש דשא. הוא אומר, אבל מה? קח כזה פליט כזה, כי יש הרבה, לפעמים באים ג'וקים. המחלקים המגעילים האלה. תשכבו שם, שמחר בבוקר יהיה לכם מקום. אני לא אלאה אתכם בזה, מה שכל אחד אמר לי מהאנשים. כמובן, אתם הייתם מבסוטים, צוחקים, אתם כפיים. הולכים, ישנים על יד הבריכה, מסביב לבריכה. ישנים בה. למחרת בבוקר, ארוחת בוקר, אכלנו את ארוחת בוקר, בא לי המנכ"ל, מחבק אותנו, מה קרה? נגמרה השביתה, יש לך אוטובוס בחוץ. תודה רבה חבר'ה. זהו, ואז המשכנו הלאה. זה רק סיפור אחד. על השביתה, יש לי מישהו משהו להגיד לו? דניאל, איפה למדת משחק? זה מולד אצלך? כן, אבא שלי היה שחקן תיאטרון בבולגריה. אתה מדהים. אמרתי לכם, אני הפרנק היחיד פה, כולם פה פולנים. היית משהו. אוקיי, אמרתי לעצמי, חזרתי, אמרתי לאשתי אסתר, אני גמרתי עם הדריקטיבים. יושב במרפסת, גמרנו. פתאום אני רואה מטוס ממריא משדה התקווה, שערות צומרות לי, מה שיש לי. מה? יש שם נוסעים ואני פה. המטוס נוחת גם הוא, חזרתי חזרה. ואמרתי, נראה, אולי לא יהיו כאלה דברים. טיול ארצות הברית, קנדה ואלסקה. כמובן, חבר'ה, אפשר לקחת שתייה. קבוצה שביקשו אותי של הגמלאים של אלביט, המחשבים. גמלאים אמרו, רוצים את דניאל ברכה. אוקיי. והטיול היה, אני חושב, 87 או 88. למה אומר 87? כי אז הוויזה הייתה רק פעם אחת. אין דרך חזרה. זאת אומרת, לפר טיול, לא כמו היום 10 שנים ועוד פעם גם זה לא יהיה, יבטלו את זה. אתה שמים לך חותמת בדרכון, יצאת לדקה אחת למקסיקו וחזרת, אין, החוצה. אין. או לקנדה, חזרת, אין. ויזה פר טיול. ואנחנו, עם כל הקבוצה הזו, אנחנו נוסעים, והמסלול הוא כזה. טסים ניו יורק, וושינגטון, מפלי ניאגרה, טורונטו, והמקום לפי דעתי אחד היפים בעולם, הרי הרוקי הקנדים. בדרך עוצרים, יש לנו איזה 180 קילומטר, עוצרים בדרך בקנטקי פרייד צ'יקן, אז אוטוסטרדות אמריקאיות, ענקיות, עוצרים בקנטקי, זה מקום גדול מאוד. כל מה שאתה רואה, גם בית חולים שם, הכל זה בצד, כאילו עם בתי קפה והכל. יורדים למטה, כולם אוכלים והכל, ואז צריך לעלות לאוטובוס. כל הדרך עד אז, אני שם לב, היו סבא וסבתא, והנכדה בת 10. ילדה בת 10. עכשיו, זה לא ילדה בת 10 של היום שהיא אישה. עכשיו, הילדה בת 10 עם צמאות, הולכת עם הסבא וסבתא, נתנו להם מתנה שהנכדה תבוא. עולים לאוטובוס כולם, וכל הזמן דבר כזה לא ראיתי. הם אמרו, הסבא והסבתא, אנחנו 50 שנה נישואים, בשבילנו זה מתנה לנכדה. הסבא והסבתא יד ליד, יושבים ככה, משהו מדהים, בתוך האוטובוס. כל הזמן, היד, אחד בתוך היד שלנו, אני מספר את זה בכוונה, שתבינו מה קרה בהמשך.
אחד נוגע בשנוצר, עושים ככה. והילדה גם כן צוחקת, הולכת לכל מקום. אני עולה לאוטובוס כמו כל דבר, מה אני עושה? מתחיל לספור. 2, 4, 6, לראות אם אני יכול לנסוע. 8, עכשיו הילדה, ילדה קטנה, 10. לא, הולכת ממקום למקום, קופצת פה, קופצת שם. ואני סופר אותה 9, ממשיך ללכת עם הגב. הילדה קופצת לצד השני. אני מסתובב, מה אני עושה? סופר אותה עוד פעם. לא יודע, סופר טיק טיק טיק, 33. אני אומר, נהג, בואי, יוצאים, כולם רגועים, אכלו, מיזוג, יושבים בגרייהאונד, כל אחת יש כיסא, נוסעים, עוברים איזה 100 קילומטר, פתאום הנהג אומר, דניאל, רודף אחרינו שריף על אופנוע. אני אומר, על מה אתה מדבר? הוא אומר, רודף אחרינו שריף. הוא אומר, תגיד, אני נסעתי מהר, לא כן. הוא אומר, תשמע, תרגיע אותי, עוד חודשיים אני מקבל את הגרין קארד. אם לא, אני חוזר למקסיקו. אני פה רוצה להיות באמריקה. אני אומר, אני יודע, מה הוא רוצה איתה? הוא המשיך לנסוע, פתאום אופנוע הרלי דייווידסון. ברררר, על ידינו. הוא אומר לנהג, פול אובר. רד מהכביש. אוקיי. עם שריף אתה מתווכח, זה לא שוטר דואר, זה שריף. האוטובוס נעצר בחוץ. האופנוע עובר אותנו, הוא עוצר, יורד. הר אדם, 1.90 מטר, משהו כזה, יוצא שריף, כובע של שריף. משקפי רייבן, אקדח פה, ענק פה, אזיקים פה. טוק. עדי, פתח את הדלת. הוא אומר לנהג, זו קבוצה ישראלית? הוא אומר, כן. מי המדריך? בבת אחת לנהג חזר עצר. הוא אומר, זה, עליי. אני אומר לו, כן, מה העניינים? אתם הייתם במקום הזה, קנטקי אישה? אמר לו, כן, שכחתם שם אישה. פתאום הסבא צועק, איפה אשתי? עברנו 100 קילומטר שהם יד ביד. פתאום הוא נזכר שאשתו לא שם. אלוהים משמע, שם מה עושים? אם הייתי עובר לקנדה, אין דרך חזרה. אני עוד מעט מגיע, גבול, רואים את זה. והיו בכוונה, מה עושים? אומר השריף על איזה בן אדם, אומר, don't worry, אל תדאגו, אני אלך איתכם, איך חוזרים? אי אפשר, זו אוטוסטרדה. הוא אומר, אני דרך כפרים, אחזור את כל הדרך איתכם, תיקחו אותה. ועכשיו הסבא יושב כולו כך, וואלה, מה יהיה עכשיו? מה היא תעשה בלי? חוזרים חזרה, אנחנו מהכביש העילי, רואים למטה מקום, בית קפה שם אפשר היינו, מה רואים? סגן השריף שם, והאישה, לקח את הרגליים, מרים אותם על שפלה, שותים קולה, חי, צוחקים. יוצא הסבא החוצה, היא אומרת לו, מה? חשבת שתיפטר ממני, מנוול וזה. מאז אתה עכשיו לא יושב על הדיון, אתה יושב בסוף האוטובוס. לימה, חוזרים כל הדרך חזרה. מגיעים לשם, עוברים קנדה, עוברים את הכל בסדר, עד שאנחנו מגיעים לגני בושה. וכל הזמן אני מדגיש, אני אומר, חבר'ה, אנחנו מגיעים לגן עדן, פרדייס, גן עדן. מגיעים לגני בושה, כולם, וואו, מרוצים, מדהים, לא רוצה, חוזרים חזרה לאוטובוס, הסבא חסר. אני אומר לך, לך אתה מצד זה, אתה לך לצד זה, ואתה משם מחפש, נכנסנו פנימה, הסתובבנו, יושב בפנים ושותק. בסוף אני אומר לה, זלדה, תגידי לי, איפה בעלך? היא אומרת, מה זאת אומרת? הוא בבית קפה, יושב שם בבית קפה. אמרתי, אז למה את לא אומרת לי שהוא שם? נכון שאתה אמרת שאנחנו בגן עדן? אמרתי, כן, השארתי אותו בגן עדן. הבאתי אותו, וחזרנו והמשכנו את הטיול. זה סיפור נוסף. קצר. נמאס לכם, אני רוצים עוד יש? אמרתי קצר. נמשיך. ספר על פריז. מה את אומרת? על פריז. פריז הכל בסדר. אוקיי. אנחנו בריו דה ז'נרו. תעשו הפסקה, כן. כולכם לשתות. אנחנו בריו דה ז'נרו.
הייתה חברה שקראו על האחים אברמוב, הם עשו רק דרום אמריקה, ובנצי ברזיל. 9 טיולים, זה 33 יום. 9 טיולים, כאשר כל אחד בא בתאריך אחר, וכולם מתרכזים במצעד המנצחות של כל המנצחות האלה בריו דה ז'נרו, במרקנה. יושבים שם לראות את זה כולנו, יש לנו כבר מקומות והכל. ואני כמדריך הראשון הבכיר, אני לא אשכח, קיבלתי $17,700 לתת בשביל כל 9 קבוצות. כולם שכבר למה? כי אז ברזיל היה אינפלציה של 1,000% לחודש. היה משהו נורא שם. היה מהפכות והכל, אמרנו, הבוס פה אמר לתפוס את המחירים הטובים עכשיו, שיהיה לנו מחירים לכל הטיסות הפנימיות, כי יש טיסות פנימיות לארגנטינה וזה, 33 יום. אוקיי, אני טס, נתנו לי טיפ מיוחד כזה על הצד, לפנים הכסף, עם גומיות, הכל. מגיע לריו דה ז'נרו, הקבוצה, אחרי שטסנו דרך, הגענו דרך, כמובן טסנו דרך זה בברצלונה, כי אין טיסה ישירה, לא היה סודן, מצרים וכל זה שאפשר לנסוע ישר. שם אני אומר לנו, רבותיי, תנוחו, יש לכם יעפת ג'טלג, אני הולך לסוכן להביא את הכסף. עכשיו, איך שם יורדים ברחוב? הולכים ככה, קבוצה קצת בחוץ, נעל אחד קורה, שיהיה בכוונה. למה? כי הם שם יש ילדי רחוב, שההורים לא יכולים לכלכל אותם. מסתובבים שם ילדי רחוב, והם מסוכנים מאוד. הוא חייב לאכול משהו, וזה, ההורים, זה דבר נורא. שם נשים נכנסות בהיריון, זה מהגבר הזה, זה שניים וזה, לא יודעים, אין כסף, תלך לרחוב. והם חיים בביוב במקומות כאלה. והם אלופים בכיוסים וגם כן מאוד קיצוניים, וכואב הלב, ילדים. ואז אני בכוונה הולך ככה, שלום ורחוב, שלא ידעו שאני טייל. אבל הכסף פה עליי. הולך, מרים יד למונית. נכנס למונית, אני אומר לו, תביא אותי לסוכן, לשם. אוקיי. הוא הולך, נוסע איתו, ואני יורד, אני אומר לו, אובריגדו. אז הוא אומר לי, כמה זה? זהו ריאל, כן? אני מלא בכיס, והתיק פה הפריע. לקחתי את התיק, שמתי עליו, למעלה, לא אותו. שמתי אותו, יש שם כזה, היה כזה בשביל מזוודות. שמתי את זה למעלה. ואני זוכר גם שהחגורה התנדנדה ככה. הכנסתי יד. הוצאתי את הכסף, נתתי לו. אומר לי, אובריגדו בפורטוגלית. תודה. אובריגדו, החליט מה נסע. אני הולך, משהו חסר. התיק! הוא נסע! אתם יכולים לתאר לעצמכם $17,700, כאשר אני עכשיו, יש לי 57 שנה, אני גר פה ברמת אביב, טוב, אתם לא מכירים את הרחוב איינשטיין, ברכבות האלה. 6 כניסות, אני גר עד עכשיו שם, קומה שלישית על עמודים, בלי מעלית, הכל מחכים 15 שנה לפינוי בינוי. לא חשוב, פינת הגולף. טוב. אני אומר, מה? הדירה שלי אז, כשהלכתי, הייתה $6,000. אמרתי, אני צריך למכור את הדירה. אז, כן, זה לפני הרבה שנים. $17,000, מי? אני לא מאמין, אני הולך. הוא אומר, מה אני אעשה עכשיו? אלוהים, 9 קבוצות מחכות, ואני כלום. ניהלתי לבנק הזה, הולך. אחרי איזה שעה, משהו, ישבתי להירגע. אמרתי, אני הולך תחת משטרה. משטרה, באמת. הולך שם, הלב דופק לי ככה. 1.5 שעה, שעתיים עברו, והרחובות, 6 נתיבים, מכוניות, מוניות, הולכים, עגלות, צעירים, אנשים לוקחים דברים, כבשים, משהו נורא, ריו דה ז'נרו. אני אומר, אני אלך לתחנת המשטרה. אני הולך, מגיע לרחוב, ממול שם תחנת המשטרה. מה אני עושה? אני אגיד להם, אני עומד ככה, מדוכא ככה, ואני רוצה לעבור, הופ, אור אדום, נעצרתי. מחכה, עובר, מכוניות, בום, אור ירוק להם, מאחוריי התאספו אנשים, פתאום נהיה אור אדום,
נעצרה התנועה. אני עומד ככה, בין הדמעות שלי ככה, אני אומר, אני חולם. המכונית הראשונה זה המונית שלי והכסף למעלה. עשו שם שעות. עומד התיק שם למעלה מתנדנד, והוא הראשון ברצון. ואנשים יושבים מאחורי, היד של אחד מחוץ לו, יושב מחוצה, הקולר הזה מתנדנד על ידו, והכסף למעלה. אני עומד, אני אומר לו, אני חולם, פתאום, אולי אנשים דוחפים אותי. אני מגיע למונית, לוקח את זה, אומר לו תודה רבה, הולך חזרה, וחוזר למונית. תודה רבה. חוצי. נסעתי הרבה עם חבר שלי, שי בר אילן, זה טיולים דתיים, של דתיים. זה יופי, למה אין בעיה? הכל מאורגן, הכל מסודר, ובדרך האנשים ממש לעילה ועילה. לא אלה שניטורי קרקע, כן? אני נוסע איתם הרבה, ועכשיו טיול שהיה לי איתם לארצות הברית, ויהיה הוואי. מה קורה? להם אין ברדק. למה? כל מלון שלהם זה אותו מלון, יש להם פינת כשרות. במלון כל הזמן, כל השנה. אין חוכמות. בית חב"ד דואג לכשרות, הכל. מקבלים. אני רוצה לבדוק, אני לא רוצה. הכל באים, כל זה באים, ורק מה אנחנו עושים? יביא חלה, אנחנו סוחבים איתנו חלה מהארץ. כל השאר, זה יש לו במקום שם כשר למהדרין. עושים את ארצות הברית, עכשיו הם טסים יהיה הוואי 5 ימים, לא עכשיו, כן עם הספר. מגיעים שם באיי הוואי, אנחנו גם עושים מעל ערי הגעש, גם עם הליקופטרים, רואים את הלוע, ערי הגעש שפורצים, אתה רואה להבות אדירות ואתה עם הליקופטר. מגיעים להוואי, אנשים יורדים, רעבים, צהריים, 5.5 שעות מסן פרנסיסקו. אני יורד לשם, בא לי המוסמך כשרות, הוא אומר לי, יש לנו בעיה, מה קרה? אמרת אנשים רעבים, הוא אומר, תשמע, לא הביאו לי אגרת כלים, לא הביאו לי צלחות, כשרות. איפה אנשים ישימו את זה? מה לעשות? מה אתה אמרת לו? הוא אומר, איך אני יכול? בלי הצלחות, צלחות פלסטיק האלה, אני לא יכול לעשות שום דבר. אנשים כבר יושבים על השולחן. מה עושים? אני חושב, פתאום אני מסתכל מרחוק. זה הכל ירוק, הכל נראה מטעי בננות. אני אומר לנהג של המלון, בוא קח אותי. אני מגיע לשם, הבאנו גם גרזן. צ'ח, עלי בננה. פתחתי עלי בננה, לקחתי את עלי בננה, הבאתי למוסמך כשרות, אומר, תלחוץ את זה. הוא אומר, וואלה, לחץ את זה, שמנו את זה, וכולם אכלו על עלי בננה. זה היה כל גנום זה. גם זה יצאתי מזה גם. עוד סיפורים אתם מוצאים על גברים ונשים. אנחנו בטיול של 15 יום יפן. יפן זה המקום היחיד שאין פשלות. יפנים אין. מה ששילמת זה אתה מקבל. אין רמאות, אין כלום. אז אני יודע, ביפן no problem. הכל פגז. כל שאתה מקבל. גם כן מי שהיה שם רואה במסעדות, כי אנשים, הם לא מדברים אנגלית, יש דוגמה של המנה שאתה מקבל בחוץ. ואז אתה רואה את המנה ואתה אומר את זה אתה רוצה ואת זה אתה רוצה. עכשיו אין, לא נותנים לך פחות. בדיוק על המילימטר אתה מקבל. מבסוט, הכל. ככה אתה מראה לה. מביאים לך. היה אחד איתנו בטיול, בן 91. אלוף. היה עולה ראשון בכל המקומות, אבל מה? דמנציה. מוחלטת. שאמרו לי בשדה התעופה, תשמע, תביא אותו לחדר, כל מקום. אמרתי, אוקיי, אני אקח אותו כל מקום, הייתי אומר לו, בוא. קראו לו איסחר. כי אנשים טועים, שני סינים זה איסחר ולא איסחר. שבט איסחר. קראו לו איסחר. אני לוקח אותו. מגיעים למלון בנארה. עכשיו, בתי מלון יפנים זה דלוקס. אין חוכמות, אתה אי אפשר לתאר. אתה יכול לאכול מהרצפה. מגיעים לשם, כן, נכון.
מגיעים לשם, עכשיו הוא תמיד אין לו זמן, תן לי את המפתח. מלון מפואר יש לנו בנערה. דניאל, תן לי את המפתח, אני נותן לו את המפתח. בינתיים אני מסדר אנשים, הוא לא עובר 10 דקות, הוא בא לקאונטר, טרח, זורק את המפתח. אני אומר, מה קרה? הוא אומר, במלון זה לא טוב, לא רוצה. הוא אומר, מה, אני נכנס למעלית, היא לא נוסעת. בוא נראה, בוא תראה, הוא אומר. אני אומר, סליחה, חבר'ה, נכנסים, פותח דלת, נכנסים, הוא אומר, ממש 17, נכון? אמרת לו, כן, הוא אומר, תלחץ 17. 17 הוא לוחץ, הוא אומר, אתה רואה, המעלית לא עולה. אני מסתכל, הוא נכנס לתוך תא הטלפון. הוא אומר, למה אתה לא עולה לו? אם אתם... אני בטח לא אמרתי, מה הבן אדם? כי אני יודע, ביפן אין שום בעיה. כל מדריך רב להיות ביפן. כי אתה מקבל פרפקט. מה שכתוב אתה מקבל. אין חוכמות. שום דבר. גם נהגי מוניות, הכל. אין רמאות. אתה נכנס וזהו. מגיעים לרמזור ביפן, נהג מונית פה לא, הוא מחזיק את הרגל. לא. אין ברקס. נהג. אין חוכמות. גם אין גנבים. מה? אין גנבים. אתה משאיר, היה לנו גם פעם ביפן אחד, בזמנו שהיה מצלמות. צילם הכל, השאיר ברחוב, וזהו, באקיהברה. השאיר את המצלמה. הלכנו, הסתובבנו, עברנו אחרי 5 שעות מהמזוות, עשה שרייה. חזרנו, מצלמה שם. אין, זה משהו. בשני מקומות בעולם, בחורה הולכת ב2 בבוקר ברחוב, קובה ויפן, אף אחד לא אומר לה, יש לך כך, זה, בואי, שום דבר. ביפן אתה הולך בטוח, בלי כלום, אין בעיה, גם בקובה. כן? שני המקומות האלה. ואז זה היה עם הבן אדם הזה. עכשיו אני אספר לכם עוד דבר על דרום אפריקה. טיולים לדרום אפריקה זה יחד עם קרוגר פארק, אם שמעתם. קרוגר פארק הוא בדיוק שטח של מדינת ישראל. קרוגר פארק של כל החיות, 21 קילומטר רבוע. זה ספארי. מה? ספארי. כן. זה בדרום אפריקה. בדרום אפריקה. עכשיו אנחנו נכנסים לשם, שם מסתבר את זה כבדיחה, כן? שתצחקו. נכנסים לשם, קומת קרים, 8 איש, 2, ככה לגובה קומת קר, ומקדימה יושב הריינג'ר עם הנער. אתה מסתובב, קרנפים, פילים, הכל, זה הכל בטבע. ואני אומר לאנשים, רבותיי, תעשו שירותים לפני כן, כי מי שיורד, הוא לא יחזור. לא יחזור. כן, כולם ככה עושים הכל, ואנחנו הולכים. פה עכשיו אני מספר כאילו על עצמי בדיחה. למה אני עד עכשיו מתרגז נשים מנובלות? למה יש פרוסטטה? למה לכם אין כלום? רק אנחנו צרות. אני אומר, אין לכם כלום. אני אומר לריינג'ר, רינה, אני לא יכול להתאפק כבר, הפרוסטטה שלי אומר, מה השתגעת? לא יישאר לך כלום, יחתכו לך. אני אומר, אני לא יכול לעמוד. הוא אומר, טוב, חכה, נמצא מקום שיש רק פילים. לא באים נמלים, לא כלום, שתלך שם. באים לשם אנשים מחכים, אני יורד למטה, הוא אומר, תעשה פה במקום. אני עומד על שפת האגן הזה, פותח את הזיפר, פתאום מגיע פילון קטן. כזה פילון על ידי. עכשיו אני לא יודע מה הטבע, אבל מישהו מסתכל עליי, משהו עוצר אותו, אני לא יכול. ואני עומד ככה, הוא מסתכל, מעלים ככה מסתכל עליי. בסוף אני אומר לו, תגידי, מה אתה רוצה? מה אתה מסתכל? הוא אומר, עם זה אתה רוצה לשתות? לא הבדיחה. דניאל, 5 דקות יש לנו. מה? זה? 5 דקות צריך לסיים, כן. טוב, יש לי עוד הרבה, אבל בסדר. ב6:30 יש נעים בצל, קבוצת הליכה וגן לדבר. אוקיי. וגן צריך לפנות העולם. אוקיי. אני לקחתי הרבה אנשים בשייט באוניות. אבל זה לא שייט כזה, אתם יודעים, אונייה של 5 מעליות, הכל, כן, נורוויג'ן ליין, הכל, שהיינו שתים לאלסקה, לכל מקום, זה טירוף, אתה לא מאמין שזה משהו, זה עיר, 4,000 נוסעים, וב-4,000 נוסעים יש 2,000 אנשי צוות, זאת אומרת, לכל 2 אנשים יש אחד מהצוות, אין, משהו אי אפשר לתאר. אז אני לוקח
את האנשים באוניות האלה, מדברים, מסתובבים, הולכים באוניות. עכשיו אני אקרא לכם משהו, אני כבר מסתכל. אבל יש לי אותה לכם, אבל כן. מה שאמר פילוסוף סיני, אפרופו בשביל האונייה, קונפוציוס. מה הוא אמר? שאלו אותו, מה מדהים אותך הכי הרבה בבני אדם? לפני 2560 שנה, מה הוא אמר? בני אדם, וזה ישנו במוזיאון בסין, רואים את זה, את הכתיב שלו בסינית ומתורגם. בני אדם מאבדים את בריאותם כדי לצבור כסף. ואז הם מאבדים את כספם כדי להציל את בריאותם. בשל מחשבותיהם על העתיד, הם שוכחים את העובד. וכך אינם חיים לא למען העובד ולא למען העתיד. ובה בשעה שהם חיים כאילו לעולם לא ימותו, הם מתים כאילו לעולם לא חיו. ואז אני מספר לכם את העניין הזה, אחרי זה משהו שקרה. אני הולך, אני רואה באונייה, שהייתי הרבה פעמים, אני מכיר את הצבע הכל, אני רואה אישה אחת מבוגרת, תמיד יושבת ליד הקפטן, ולשבת ליד קפטן באונייה נוסעים זה משהו. אני בוגר בית הספר לקציני ים בעכו, והפלגתי בים, אני יודע מה זה, קפטן זה אוניית נוסעים, אנשים נבחרים, והיא תמיד יושבת לידו, אישה מבוגרת, צוחקת עם הקפטן, עם הכל, עם הרף חובל והכל. יום אחד אחרי כמה פעמים אני אומר לה, גברתי, תגידי, את לא זה, את כל מה נוסעת וזה, היא אומרת, כן, גם בהפלגה הבאה אני אסע לאוסטרליה, מקומות אחרים כאלה. היא אומרת, אני מבקש לך טובה, אני אספר לכם מה המוטו של החיים שלי. תכנס את הקבוצה. לקחנו את הקבוצה שם, אין בעיית עם עולמות, הכל, מה שאתה רוצה, שתייה, אוכל, ישבנו, ואז היא מספרת ואני כתבתי את הכל. היא אומרת לי בצורה כזאת, תכנס את הקבוצה כמו שאמרתי ככה. היא אומרת, לפי הבדיקות שערכתי, המחיר הממוצע ליום בבית אבות הוא 200 דולר. ומחיר לחדר על אוניית פאר, לאחר הנחה, הזמנה לטווח ארוך והנחת אזרח ותיק, 135 דולר. משאיר לי 65 דולר ליום, פחות 10 דולר לטיפים. בסכום הזה אני מקבלת 10 ארוחות ביום, אם אני מצליחה לשנה את עצמי לחדר האוכל. או לחילופין, אני יכולה להזמין שירות חדרים שמשמעותו ארוחת בוקר במיטה כל יום. באונייה, 3 בריכות שחייה, חדר כושר, מכונת כביסה וייבוש חינם והצגות כל ערב. זה מה שהיא אומרת לי. אני מקבלת משחת שיניים, סבון ושמפו, הכל בחינם. מטפלים בי, זה הכי חשוב, מטפלים בי כלקוחה ולא כפציינטית. בתוספת של 5 דולר בטיפים מביאה את כל הצוות על 4 כדי לשווק אותי. כל שבוע או שבועיים אני מכירה אנשים חדשים, צעירים ויפים. הטלוויזיה מתקלקלת, צריך להחליף נורה, צריך מזרן חדש? No problem. הם מתקנו את הכל ועוד התנצלו על אי הנוחות. המצעים והמגבות מתחלפים כל יום, ואפילו לא צריך לבקש. עכשיו עוד דבר. אם אתה נופל בבית אבות ושובר את הירך, מעבירים אותך לסיעודי. אם אתה נופל ושובר את הירך בזמן הפלגה, משדרגים אותך לסוויטה לכל ימי חייך. ולסיום, הצימוק שבעוגה. אתם רוצים לראות את דרום אמריקה, תעלת פנמה, תהיטי, אוסטרליה, ניו זילנד, אסיה או כל מקום אחר על הגלובוס? חברת האוניות תעביר אתכם לאחת משפטי העולמות חינם, אין כסף. לפיכך, אל תחפשו אותי בבית אבות, רק צלצלו לאונייה. ואל תשכחו, כשאתם אומרים לעולם שכולו טוב, פשוט זורקים אותך מעבר לדופן, חינם, אין כסף. תודה רבה. תודה רבה. מקווה שנהנתם. כן, תודה רבה. אוקיי.